טוב, זה נושא מורכב. הנשיא טראמפ, הנשיא הגדול טראמפ, בדיוק לפני שנה, בחודש מאי, הטיל סנקציות על תעשיית הנפט. כל הפרשנים צחקו, האיראנית, אמרו זה לא יעבוד, האירופים התנגדו, כן. כמובן שזה עובד. יחד עם זאת הוא נתן וייבר, ויתור, ששבע מדינות שהן בעלות ברית של ארצות הברית יכולות לקנות נפט איראני. הוייבר הזה נגמר ב-1 במאי. עכשיו, איראן מכרה 2.5 מיליון חביות נפט ביום, זה ירד למיליון ורבע, ועכשיו כאשר הווייבר נגמר זה יורד ל-0.7 מיליון חביות ביום. זה גומר את הכלכלה האיראנית, זה 80% מהם כבר ירד. בנוסף לזה הנשיא הטיל עליהם עיצומים גם על מחירה של מתכות, זה ואולי גם על תעשייה הפטרוכימית, מוריד 88% מהייצוא של המדינה הזאת, זה גומר אותם. האיראנים חשבו שהם יגיעו עד לבחירות, ועוד שנה וחצי טראמפ ילך, הדמוקרטים החברים שלהם אמרו שהם יחזרו לעסקת הגרעין, אבל הם לא יכולים לעשות את זה מפני שכרגע המצב שלהם גרוע מאוד. אז הם מנסים, של האיראנים, מנסים לפוצץ משהו. הם בנו על האירופים, זה לא עובד, למרות שהגרמנים ומוגריני, שכנראה בסוף החודש הזה, האליטה, ה-PC של האיחוד האירופי טיפול בבחירות שיהיו לפרלמנט האירופי, אבל זה לא הולך, והם מנסים עכשיו ליצור איזשהו משבר האיראנים, אולי לסגור את מצרי הורמוז, אולי לתת לחות'ים בעלי בריתם הוראה לסגור את באב אל-מנדב בים סוף, אולי לתקוף ספינות סוחר, וראינו רמז לזה אתמול בפוג'רה, שזה איחוד נסיכות המפרץ, כאשר גורם מסתורי פגע שם בכמה ספינות. כלומר, המצב מתחמם. איך אגב פתאום הופיע שם חדש בחיינו, פוג'רה? זה לא שם חדש. נסיכות? מעולם לא שמענו עליה. איחוד נסיכויות המפרץ זה פדרציה של כמה מדינות, אבו דאבי, דובאי, פוג'רה, אום אל קיימיין, ועוד איזה נסיכות אחת או שתיים. זה לא שמעתי, יצור מלאכותי, אוקיי. כל המדינות הללו הן יצור מלאכותי שהבריטים יצרו כאן. בעצם כמעט כל דבר במזרח תיכון מלאכותי. חוץ מהעם שקיים כבר 4,000 שנה ויש לו מדינה 3,000 שנה. ולכן אני נוהג לומר שישראל היא לא בת 71 שנה, היא בת 3,070 שנה, כי המלך דוד הוא 1,000 לפני הספירה. אז עכשיו כשהמפה פרוסה בפנינו, אנחנו צריכים לשאול את השאלה, האם טראמפ ייזום איזושהי מכה או איזושהי פעולה, או שמה זה יבוא באופן טבעי? שאלה טובה, כלומר זה מטריד את כולנו. יש שתי גישות כרגע בבית הלבן. הנשיא טראמפ מטבעו לא רוצה מלחמות. הרי הוא הבטיח שהוא יוציא את החיילים, אז ודאי שהוא לא יכניס אותם. כן. מהצד השני, יש את היועץ לביטחון לאומי הנפלא שלו, ג'ון בולטון, שלדעתי הם משחקים את השוטר הטוב והשוטר הרע, זו טקטיקה מאוד פשוטה בחקירות. שוטר אחד בא, נותן מכות עם נבוט, אז הוא יוצא ובא איזה שוטר חבר. הביא מישהו. מה, בוא תתוודא בפניי, למה לך להמשיך עם ההוא? לא מתוודא, ההוא מקבל עוד רבע שעה. ג'ון בולטון, התפיסה שלו שיש להפיל את משטר הרשע של האייתולות באיראן, לגמור את העניין הזה. והרי מי העלה את האייתולות? ג'ימי קרטר, עוד פעם הדמוקרטים, ויש מאמר שלם שכתבתי שזה מדהים לראות איך הדמוקרטים וג'ימי קרטר העלו את החומייניסטים והפילו את השאה. הגישה שלו אומרת בוא נגמור איתם. הנשיא טראמפ אומר לא, כרגע אנחנו לא בעד הקמת מדינות חדשות ולא בעד פירוק מדינות, בניגוד למשטר האמריקאי הקודם. הוא אומר, אנחנו רוצים להגיע איתם לעסקת גרעין חדשה, שבה כמובן יהיו ערבויות חדשות, יהיו מנגנונים חדשים שבאמת אפשר... אבל רק גרעין, מה עם נוכחותם במזרח התיכון? מה עם כל צבאות הפרוקסי שלהם? ברור, זה ברור שזה יהיה בעסקה. אתה חושב? כן, אבל האיראנים לא יסכימו, כי זה יהיה כבוד, האמריקאים לא יסכימו, כך שבעצם הגישה של טראמפ, הנשיא טראמפ, ושל בולטון, הגישות לא מאוד שונות. כי שתיהן בונות על, אני לא יודע אם זה יהיה, אבל על העדות והדתות והמיעוטים בתוך איראן. כלומר, להגיע למצב שהכלכלה קורסת, ולעודד אותם למרידה, כמו שראינו בדצמבר 2017, ולפני זה ב-2009, של להפיל את המשטר מבפנים. כי הרי מה יקרה אם 100,000 יעלו על מרכז המוחברת של המשטר הזה בטהרן? הוא ייפול. או שיעשה מרחץ דמים. וזה יהיה קשה. זאת אומרת, שתי הגישות בונות על כך שאולי אפשר לעשות אקספרימנטים פוליטיים בתוך איראן. הרעיון שלי, וחשוב שהדברים יאמרו,
צריך להקים ממשלה איראנית גולה, שבה יהיו גם מרים רג'וי, כלומר המוג'הידין חלק. לא כל הפרסים אוהבים את מרים רג'וי, אבל היא צריכה להיות שם. הפרסים צריכים להיות, האזרים, הטורקמנים, הבלוצ'ים, הקורדים, הלורים, קשקאי. מי שיש לו ניסן קשקאי זה שבט נומדי באיראן. זה משהו קיים. כולם צריכים להיות שם. והממשלה הגולה הזאת, שארצות הברית תכיר בה, כמו שהיא הכירה בממשלה שהיא אופוזיציונית בוונצואלה, כן? הממשלה הזאת, אפשר יהיה להידבר איתה. לא יודע אם השא, הבן שלו, שעדיין יושב בחוף המערבי בארצות הברית, יהיה מעורב בזה, אבל הממשלה הזאת אפשר להידבר איתה, אפשר להגיע להישגים, אפשר להתחיל תהליכים בתוך איראן, ועוד מילה אחת, היא צריכה להגיד, תהיה יציבות. האיראני הממוצע פוחד ממה שיקרה ביום שאחרי. צריך לומר מה שחומייני אמר בנוף לדשתו ב-79, שהיה בגלות ליד פריז, היציבות תישאר. ואם האיראנים יבינו שהיציבות תישאר, הם יתמכו בממשלה הזאת. בוא נגיד מילה גם על. דבר שעלה כרעיון שלך, אני לא יודע אם לכן הוא אומץ או לא, אבל להקים יישוב חדש, עיר חדשה, בגולן, על שמו של טראמפ. לכבודו של הנשיא דונלד. והנה עכשיו מכריזים שעל היישוב ברוכים, שהוא איכשהו לא יתברך ביותר מארבע משפחות, תקום רמת טראמפ. 100 משפחות יהיו שם, אני לא חושב שלזה כיוונו, אבל... בגולן יהיו 250,000 תושבים יהודים. יש פה החלטה ממשלתית כללית עדיין. מה שעשיתי, ויחד עם חברים ואנשי ג'י פלנט, יצאנו לפני פסח, לרמת הגולן, צילמנו כמה סרטונים, זה מופיע במאמר שקיים, ובעצם חיפשנו את המקום הנכון להקים עיר על שמו של הנשיא הדגול דונלד טראמפ. ויש כזה? העיר הזאת, יש מקום ריק לגמרי במרכז הרמה, ברוכין, קלע, שעל, צומת וסט, 3 קילומטרים, מי שמכיר, מקום נטוש לחלוטין, יושב על הציר שמוביל גם לגליל המערבי, על פי החלטות ממשלתיות שעדיין לא התקבעו, אבל הולכים לזה, יהיו תחנות רכבת במקומות הללו, אפשר להביא לשם 250,000, ויהיו 250,000 יהודים ברמת הגולן, זה יתחבר לצפון שלנו. אגב, גם החורן שלנו, גם מה שנמצא מעבר לרמת הגולן שלנו, לידיעתכם, גם זה יש מאמר בג'י פלנט, ואנשים לא יודעים את זה. הברון אדמונד דה רוטשילד רכש מאות אלפי פדנים, דונמים, זה יותר מדונם, זה כמו אקר, באזור החורן, ושם היו כ10 יישובים יהודיים עד מלחמת העולם השנייה, והרכבת החיג'אזית הייתה עוצרת בדרעה, מה שנקרא אז הדרעי, זה אפילו מופיע בתנ"ך, והאיכרים היהודיים היו מגיעים לשם. מאיפה החורנים הכירו את היהודים, ואז באו לפה חלק מהסורים, החורנים האלה הגיעו לארץ ישראל, וזה חלק מערביי ישראל. הם הכירו אותם שם. וזה רשום על שם מדינת ישראל, כי חברת פיקה מסרה את המניות שלה למדינת ישראל ברצון והתפרקה, וזה על שם כל אזרח במדינת ישראל, אדמות החורן. אני לא ויתרתי גם על זה. אנחנו רוצים לעבור במשך ישיר לדברים האלו, לדבר עם תושב היישוב ברוכים, שעתיד לשנות את שמו לטראמפ כלשהו, גיא רופא, תושב כל אלון. בוקר טוב. אהלן. שלום, בוקר טוב. כמה משפחות גרות שם איתכם? כרגע? בהרחבה, גרות, זה הרחבה, זה היישוב היותר גדול, גרות 85 משפחות כרגע. אתה מדבר על כל אלון, לא על ברוכים. על כל אלון, לא ברוכים. ואתם... ברוכים, יש משפחות. ואתם מברכים על היוזמה להפיל עליכם את טראמפ? קודם כל לא מפילים עלינו את טראמפ, זה שיהיה ברור. זה לא מפילים עלינו, זה יישוב... יהיה יישוב אחר, זה לא מפילים עלינו. טוב. זה יישוב אחר, זה יישוב נפרד מאיתנו. קרוב, 100 מטר מאיתנו, אבל עדיין יישוב נפרד. ואני מבין אני מבין שהיישוב הזה אמור להיות דומה ליישוב נטור, שגם לא רחוק מכם, שהוא יישוב יישוב נפלא אגב, שיש בו גם חילונים, גם דתיים, חיים בהרמוניה, חיי קהילה מקסימים. נכון, וזה, לדעתי זו זמן מבורכת, וזה באמת מודל מצוין, שגם דתיים וגם חילונים גרים באותו יישוב, ומכבדים אחד את השני, ואף אחד לא מפריע לאף אחד לחיות. איך אתה מרגיש לגבי האופציה הזו של התרחבות, האופציה הזו של שינוי, אולי אופי היישוב? אני לא מאמין שאופי היישוב ישתנה. בעיקרון שלנו, בהגדרה של היישוב שלנו, זה יישוב קהילתי. הוא אמור לתת פה מענה של... מוסדות ציבור לכל צפון הגולן. זו ההגדרה של היישוב מלכתחילה. ואנחנו עכשיו מתקרבים ליעד הזה. וזו יוזמה ממש מבורכת, כי לפחות ככה
יופנו משאבים מהמדינה לגולן. אנחנו כרגע מחוסרים במשאבים, אבל זו יוזמה ממש מבורכת. אפרופו משאבים, סליחה, ממה מתפרנסים שם? אתה רופא, לא? כמו בכל פריפריה, זו שאלת השאלות. שאלה קשה. הפרנסה פה לא מה שיש במרכז. אנשים פה לא פוטסים בכסף, אבל חיים, כמו בכל מקום. ברוך השם יש עבודה, ברוך השם מתפרנסים. ראינו גם, ראינו שלטי מחאה שנתלו ביישוב, נכון? נכון, יש גם שלטי מחאה. כמו בכל מהלך, יש מתנגדים ויש בעד. דעתי זה רק קומץ של אנשים שמתנגדים פה, וזו זכותם, אנחנו מכבדים את דעתם. תשמע, תמיד יש משהו. תמיד יש משהו. תמיד אני חושב שבמילים האלה תמיד אנחנו מתנגדים בכל דבר, אין... כן. אבל תשמע, זה יוזמה, אברי, זה יוזמה, יוזמה ממש מבורכת. רוצים ליישב את הגולן, רוצים להגדיל את היישוב היהודי בארץ ישראל, רוצים, ברוך השם, ליישב את ארץ ישראל. אז לפתח את היישוב שלנו, לפתח את הגולן באופן כללי, זה לפתח פריפריה, זה אנשים רוצים על זה מקום המדינה. תודה. גיא רופא. גיא רופא, שהוא אינו רופא, אבל... מילים אחרונות, גיא. אני מבקש להודות לשניים. אחד, ראש הממשלה בנימין נתניהו, שקיבל את הרעיון שלנו, שלי, לקרוא ליישוב על שם הנשיא טראמפ ברמת הגולן, ושתיים, לנשיא טראמפ עצמו, לא היה דבר כזה בתולדות נשיאי ארצות הברית, שרק נותן ונותן למדינת ישראל, ואיך אומר הנשיא טראמפ? The best is yet to come. הטוב ביותר עוד לפנינו. ואני מאמין שגם קדנציה שנייה תהיה, והיחסים בין ישראל לבין ארצות הברית לא היו ולא יהיו אולי טובים יותר משעכשיו אי פעם.